בין סמטאותיה של עיר הקודש צפת קבעו משכנם גדולי הפוסקים והמקובלים של עם ישראל. שם, בתוך אוויר הערים הגלילי, נכתב ספר ההלכה מרכזי שכל בית ישראל הולכים לאורו, השולחן הערוך. הצטרפו למסע בין סעיפי השולחן ערוך, באורה של תורת הסוד ובניגוניה של עיר הקודש צפת. ברוכים הבאים לעיר הקודש צפת, עיר קסומה שמחברת בין שמיים לארץ, מקום שחיו בו אנשי הלכה ואנשי קבלה. על החיבור הזה אנחנו רוצים לדבר איתכם. בצפת חיו במשך ההיסטוריה קדושי עליון, תנאים, אמוראים, חכמים גדולים. לא סתם הם בחרו במקום הזה. יש כאן חיבור מיוחד בין שמיים לארץ. חיבור בין פשט לבין פנימיות. לפני קצת יותר מ-500 שנה חי כאן רבי יוסף קארו, שהוא כתב את החיבור המפורסם שולחן ערוך. שולחן ערוך זהו ספר הלכה שמסביר לכל יהודי איך צריכים לחיות. מהרגע שמתעוררים, איך אוכלים, איך מדברים, איך מתפללים, כל פעולה ופעולה. ספר הלכות. אבל זה לא רק עניין טכני. ההלכה היא דבר פנימי, היא דבר עמוק. ההלכה בעצם היא מעשה חיצוני שפותח בפניך עולם רוחני וגדול. ובאותה תקופה של רבי יוסף קארו חי בצפת הארי הקדוש. הארי ותלמידיו, רבי יצחק לויה, שהוא גילה את סודות הקבלה, את הפנימיות של כל מצווה ומצווה. ובאמת אפשר להמשיל את זה לחדר שהוא סגור בדלתות חשמליות, ובצד יש קוד שצריכים להקיש כדי שהדלת ייפתח. זוהי מטרת ההלכה. אתה מקיש את הקוד המיוחד, ההלכה צריכה להיעשות בצורה מדויקת, אבל אחרי שאתה מבצע אותה, אתה לא נשאר במעשה הטכני, אתה חודר פנימה, נפתח לפניך דלת, ואתה מגיע לעולם רוחני, עולם של קרבת השם. אפשר להגיד את זה בעצם, כמו הפיוט של אחד דודי, שהתחבר גם בצפת, על ידי רבי שלמה אלקבץ, ושם כתוב, סוף מעשה במחשבה תחילה. מה הכוונה? יש לנו עולם שהוא גשמי, שהוא עולם המעשה, אבל יש עולם רוחני, עולמות עליונים, שהם נמצאים במחשבה. החיבור של ההלכה הוא בעצם לחבר את סוף המעשה, התחתית של העולם הזה, למחשבה תחילה. זה סוד ההלכה. סוף מעשה במחשבה תחילה. שני עולמות מחוברים. עולם העליון ועולם התחתון. העולם הרוחני והעולם הגשמי. ההלכה מחברת בין שניהם. סוף מעשה נעוץ במחשבה תחילה. כך עלה ברצונו להוריד נשמות למטה ולתת להם תורתו, לחבר אותם שיהיו קשורים תמיד איתו ויעלו הכל למעלה. לקשר, לחבר ולאחד, זה העניין. כי סוף מעשה במחשבה תחילה. כי סוף מעשה במחשבה תחילה. כי כל דבר הכי קטן, אם תחבר אותו לאבא, הוא יהפוך למה שהוא נפלא במעלה. כל דיבור מזה העולם יקר מאוד למעלה, כל רצון שנעלם בתוך לבך. תאסוף רק נקודות טובות ותראה אותם לאבא, כי זה רק האמת שבך, תדע לך. כי סוף מעשה במחשבה תחילה. כי סוף מעשה במחשבה תחילה. כי כל דבר הכי קטן, אם תחבר אותו לאבא, הוא יהפוך למה שהוא נפלא במעלה. כי סוף מעשה במחשבה תחילה.
מעשה במחשבה תחילה. כי כל דבר הכי קטן, אם תחבר אותו לאבא, הוא יהפוך למה שהוא נפלא במעלה. המניות מתגברות בלב וגם במוח, אבל הכי חזק ואמץ במלחמה. ואם תרבה בכיסופים ותתפלל על זה בכוח, את הכל תצליח להגשים בשמחה גדולה. כי סוף מעשה במחשבה תחילה, כי סוף מעשה במחשבה תחילה. כי כל דבר הכי קטן, אם תחבר אותו לאבא, הוא יהפוך למה שהוא נפלא במעלה. כי סוף מעשה במחשבה תחילה, כי סוף מעשה במחשבה תחילה. כי כל דבר הכי קטן, אם תחבר אותו לאבא, הוא יהפוך למה שהוא נפלא במעלה. כך עלה ברצונו להוריד נשמות למטה, ולתת להם תורתו, לחבר אותם, שיהיו קשורים תמיד איתו, ויעלו הכל למעלה. לקשר, לחבר ולאחד, זה העניין.